אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בוקר טוב. אני יודע שיש כמה נושאים בוערים, אבל תמיד אומרים אצלנו, לפני הכל, העיקר הבריאות. אז נתחיל בבריאות. אנחנו פותחים את השבוע בבשורה גדולה לאזרחי ישראל בתחום זה. הממשלה תאשר היום תוספת של למעלה מ-120 תרופות וטיפולים חדשים לסל התרופות. הסיוע החדש שנביא, בעלות כוללת של 650 מיליון שקל, יעזור ליותר מ-350 אלף ישראלים. אנחנו נאשר סבסוד למשקפי ראייה לילדים עד גיל 7, טיפולים מהמתקדמים בעולם למחלת הסרטן, תרופות לטיפול בסוכרת, חיסון כנגד שלווקת חוגרת לאוכלוסיות בסיכון ולגילי 65 ומעלה, ועוד ועוד ועוד, תכף נשמע פירוט מלא על זה. אני מברך את המשנה לראש הממשלה, שר הבריאות אריה דרעי, את חברי ועדת הסל ואת אנשי משרד הבריאות על העבודה החשובה שעשו בתחום זה. עכשיו מהבריאות לביטחון. ביום חמישי האחרון נפגשתי עם היועץ לביטחון לאומי של ארה״ב, ג'ייק סליבן. הביקור הזה מתקיים בזמן מיוחד, זמן של אתגרים רציניים לביטחון הלאומי שלנו והזדמנויות רציניות לשלום עם שכנינו. במוקד השיחות בינינו עמדו האתגרים הביטחוניים האזוריים וכמובן בראשם איראן. וכן דרכי הפעולה, דרכים לשיתוף פעולה בינינו מול אתגר משותף זה. אני חייב להגיד שבתום הפגישות אני מתרשם שיש רצון הדדי אמיתי להגיע להבנות בנושא זה, שהוא בעל חשיבות מכרעת לביטחון המדינה. והדיונים בנושא יתקיימו בשבועות הקרובים בין ירושלים לוושינגטון. מביטחון לכלכלה, מדינת ישראל סיימה בהצלחה אדירה הנפקה של אגרות חוב ממשלתיות. המדינה גייסה ממשקיעים מוסדיים בינלאומיים 2 מיליארדי דולרים, כשהביקוש הגיע ללמעלה מ10 מיליארד דולר. זה כמובן בניגוד גמור לקמפיין ההפחדה שמובילה התקשורת נגד הממשלה. אני חייב להגיד, זה לא רק קמפיין הפחדה, נראה שהם מקווים שלא ישקיעו כאן. וזה כמובן נסמך גם על אמירות של בכירים לשעבר. השווקים לא קונים את זה. לא רק שהם לא קונים את זה, הם הולכים בהפך הגמור. העולם דווקא כן מאמין במדיניות שלנו, בכלל המדיניות שלנו. הכללית והמדיניות הכללית והמדיניות הכלכלית בפרט. העולם דווקא מאמין במדינת ישראל. הוא מאמין בכלכלת ישראל. הוא מאמין בהנהגה של מדינת ישראל. וההוכחה לכך היא הביקושים האדירים לאג"ח והריבית הנמוכה שמדינת ישראל משלמת עבורן. השווקים נותנים בנו אמון כי הם יודעים שהמדיניות הכלכלית שלנו תמשיך לטפח שוק חופשי, יזמות וליברליזציה של הכלכלה. אני רוצה להוסיף שכשנתמניתי לשר האוצר ב-2002, אמרתי לקובץ של משקיעים בינלאומיים שהצלחתי להביא אז בשיא המשבר למשרד האוצר, אמרתי להם, כדאי לכם להשקיע בישראל. ומי שעשה את זה, הרוויח בענק. והיום כראש ממשלה, בעיצומו של עידן הטכנולוגיה והידע, אני אומר למשקיעים הבינלאומיים שוב, כדאי להשקיע במדינת ישראל. תרוויחו הרבה. תודה רבה לכם.